לא. ימינה, брат. האימא של הבוס, חבר'ה? האימא של הבוס. אתה שסרגי מבסוט וכולם מבסוטים, אני מבסוט כרגיל, הכל טוב. אין ברץ? יש ברץ אבל אין ברץ. אין ברק שחורי חורי. אמרתי לו, תקשיב, יש שטח לא קר. זה אכן שטח לא קר.
דשא, דשא, סילוניה, דשא. סילוניה, דשא, דשא. תעבור בדשא, יותר טוב. איזה יותר טוב, איזה נעליים. אני גאה, עם השטויות שלי. טוב, בוא, בוא, שם, באנו, בוא. פה כבר יותר סבבה. תקשיב, אין לי ברקס אחורי. אין ברקס אחורי, בכלל. פה יש, אחורי אין. אז ככה ש... טוב, אני אמור אחוריך. לא, סילון, לשם, לא? מפה באנו? משם. גרוע מאוד. אספלט אני אבדוק מה שמוזר כרגע. אני רואה בברדה. כן.
לא, יש בעדינות סבא, זהו. מה קרה? פאז'י? תחשוב אם אתה בא במהירות. זה זין בלי ברקסים, חברים. אתם מבינים מה זה בלי ברקסים? איזה באסה. איזה באסה, והייתי בקידו. שאני מפחד שזה ינהל פתאום. זה מה אני מפחד. שטח שטויות.